חתן עלי אחריי אין להשם מעצור להושיע ורב ובימה העניק לנו ביטחון לעם היושב בציון יזם ופעל מתוך אהבה בל נהיה כפויי טובה נתפלל הרם קרן ישראל שיזכה לעלות לארץ ישראל ובימיו יבוא הגואל יחד כולנו נתפלל ובימיו יבוא הגואל שקיעה בחומריות שלא לוקחים אחריות כן זוהי תרבות עכשיו של גלות המערב בממלכת המרקע יונתן בן מלכה נושאו בגאון את לפיד האמת ויפדו עם את יונתן ולא מת יחד כולנו נתפלל הרי ובימיו יבוא הגואל יחד כולנו נתפלל הרקן ישראל ישנו יהודי יקר מאוד עשה רבות למען עם ישראל בעולם הוא אחינו הוא צריך לבוא לארץ ישראל ובהקדם ליחד כולנו נתפלל הרם קרן ישראל שיזכה לעלות לארץ ישראל ובימיו יבוא ובימיו יבוא